Il faut Booba. Il faut Booba. נכון, איפה בובה? לא, זה כדור. נכון, הנה בובה. תעשי טובה לבובה. תעשי טובה לבובה. טובה בובה. את נותנת נשיקה לבובה? אוי, נכון, מתוקה, את נותנת נשיקה לבובה. יופי, מתקלה. יופי, את נותנת לאטה את הבובה עכשיו? איזה מתוקה את. אוי, פיצקלה. הופה! מה?